שלום וברכה. פרשת השבוע מזמנת לפתחנו את פרשת התשובה, ואפשר לשים לב למשהו מעניין בתשובה הזאת. ראשית, זו תשובה לאומית ולא תשובה אישית. אבל דבר שני, נראה מהפרשה שהמצב של אחרי התשובה הוא טוב יותר מהמצב של קודם החטא. תסתכלו בזה בפסוקים בפנים ובמקור הראשון. והיך יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה אשר נתתי לפניך, והשבותה אל לבביך, בכל הגויים אשר יתיכך אדוני אלוהיך שם. ושבתה עד אדוני אלוהיך, ושמעתה וקולו, ככל אשר הולכים בצווך היום, אתה ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך. ושב אדוני אלוהיך את שבותיך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה וכולי, והביאך אדוני אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשתה, והיטיבך וירבך מאבותיך. ואתה תהיה בגלות, תשיב על לבבך או אל לבבך את למה אתה נמצא שם, ותחזור בתשובה שלמה בכל לבבך ובכל נפשך, ואז הקדוש ברוך הוא יחזיר אותך לארץ, והיטיבך וירבך מאבותיך, יהיה לך טוב יותר וריבוי גדול יותר מאבותיך. שתי שאלות מעוררים הפסוקים האלה. שאלה ראשונה זה מדוע? למה באמת המצב של אחרי החטא או אחרי החטא והתשובה מתואר כאן כמצב טוב יותר ועליון יותר מהמצב של קודם החטא? ושאלה שנייה אולי מקבילה ומטרידה עוד יותר, זה מתי הדבר הזה יתממש? כי הרי אנחנו יודעים שבעליית עזרא, שהיא לכאורה התשובה מהגלות, זאת אומרת עם ישראל יצא לגלות, גלה ל-70 שנה, חזר במעזרה לארץ, לא שייך להגיד על זה והיטיבך וירבך מאבותיך. בטח לא וירבך, עלו רק דלת העם ולא עלו כולם. וגם לא בדיוק והיטיבך, המצב שם בארץ ישראל לא היה מצב מזהיר. אני אנסה לענות על שתי השאלות הללו. קודם כל, הרמב"ן באמת לא כאן, הרמב"ן בויקרא, טוען שהפסוקים האלה לא מדברים על גאולת עזרא, אלא על מה שנקרא גאולה שלישית, אולי הגאולה שלנו, כן, של ימינו. הפסוקים האלה דווקא מתנבאים עלינו, על ימינו, ולא על הגאולה של עזרא. הוא כותב ככה, הברית שבמשנה תורה ירמז לגלותנו זה, כוונה לגלות של הרמב"ן, כן, שאחרי חורבן הבית השני, ולגאולה שנגאל ממנו, כי הסתכלנו תחילה שלא נרמז שם קץ וקצב, ולא הבטיח בגאולה, רק תלה אותה בתשובה. זאת אומרת, הוכחה ראשונה של הרמב"ן זה שגלות בבל היא שונה מאוד מהגלות השנייה, כי גלות בבל היא קצובה מראש בזמן, ל-70 שנה, וכאן הפרשה לא תולה את התשובה בזמן, או את החדרה לארץ בזמן, אלא היא תולה אותה בתהליך של תשובה. זה כבר לא מתאים לתיאור של עליית עזרא ושל גלות בבל. ובנוסף הוא כותב בהמשך, והבטיח והיטיבך וירבך מאבותיך, שיבטחה לכל שבטי ישראל, לא לשישית העם. בעזרה בסך הכל עלו שישית מהעם, זה לא מימוש של והיטיבך וירבך מאבותיך. ועוד הבטיח שיחרית ויחלה המגלים אותנו, שנאמר ונתן השם לוקח את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר דפוך. כן. וכאן אצלנו המציאות היא לא כזאת, האויבים שלנו עדיין בתוקף בבית שני, ולכן מסכם הרמב"ן, ואלה דברים יבטיחו בגאולה העתידה, הבטחה שלמה יותר מכל חזיונות דניאל. באמת ההבטחות של הפרשה הזאת של והיטיבך וירבך מאבותיך הם בגאולה השלישית. נמצאנו למדים שבעצם יש לנו כאן בתהליך בין עם ישראל לארץ ישראל, בתהליך הקשר ביניהם ובתהליך המחזורי החיים והתפארת של עם ישראל, יש לנו כאן שלושה שלבים. שלב ראשון מה שנקרא ירושה ראשונה, כן? שלב ראשון ההיות של עם ישראל בארצו ממש ברצף, מצרים, יציאת מצרים, המדבר, ארץ ישראל. באמת הגענו בגאולה הזאת או בירושה הזאת לשיאים מדהימים, ימי דוד ושלמה, מקדש בנוי בירושלים, עם ישראל שולט גם בארצות נרחבות מחוץ לגבולות ארץ ישראל, זה הירושה הראשונה. לאחר מכן גלות קצובה בזמן, ירושה שנייה, עליית עזרא, שהיא, אומר הרמב"ן, לא בדיוק מה שהתורה מתנבאת, שויטיבך וירבך מאבותיך, זה איזשהו תהליך שהוא בקטן יותר ובדלות יותר. ואחרי הגלות הארוכה שבאה אחרי חורבן הבית השני, מגיעה הגאולה השלישית, שעל זה מתנבאת התורה, או על זה מבטיח לנו ספר דברים, ויטיבך וירבך מאבותיך. מה המשמעות של התהליך הזה? תהליך בין שלושת השלבים הללו. אני רוצה לטעון שזה תהליך הכרחי במציאות באיזשהו מקום, והוא גם הכרחי בחיים האישיים של כל אחד ואחד, ואנחנו פוגשים אותו כל הזמן. הרבי מלובביץ', הרבי האחרון של חב"ד, הסביר את היחס בין גאולה, ירושה ראשונה לירושה שנייה. לפי ההלכה, ירושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, כלומר קדושת ארץ ישראל בטלה בגלות. לעומת זאת, ירושה שנייה כן קידשה לעתיד לבוא. דווקא עליית עזרא שהייתה קטנה יותר ועלובה יותר, היא תפסה, קדושת ארץ ישראל שלה תפסה לעתיד לבוא, תפסה למעשה לנצח. רבי מלובביץ' הסביר את זה על פי הגמרא בברכות שאומרת ככה, אמר רבי אבאו, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים, שנאמר שלום שלום לרחוק ולקרוב, לרחוק ברישה והדר לקרוב. קודם כל הרחוק מקבל את הברכה ואת השלום, ורק אחר כך הקרוב, במקום שבעלי תשובה עומדים,
צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. איך זה קשור לעלייה הראשונה ועלייה שנייה? הסביר הרבי מלובביץ' ככה. עלייה הראשונה הייתה עלייה של צדיקים. מה הכוונה? היה שם ניסים, הייתה שם גאולה שהיא למעלה מדרך הטבע, ובעיקר זה היה מצב של קודם השבירה. זאת אומרת, עוד לא היה משבר בין עם ישראל לארצו, עוד לא היה משבר בין עם ישראל לאלוקיו. היו משברים בדרך, אבל באופן עקרוני, זה היה מפגש ראשוני. מפגש ראשוני תמיד יש בו את קסם הראשוניות, את עוצמת הראשוניות, עוצמת החיבור, עוצמת החידוש שבקשר, אבל זה מדרגת הצדיקים. צדיק, אומר הרבי מלובביץ', הוא בא מלמעלה למטה, וכשמשהו למטה לא מסתדר, לפעמים זה נשבר. לפעמים זה נשבר ללא יכולת לתקן, כיוון שבאמת הוא לא חתם את הדברים על בשרו, הוא לא חווה נפילה. דווקא מי שחווה נפילה, דווקא מי שחווה ויתור על השלמות הראשונית ועל שלמות המפגש הראשון ועל החלומות הראשונים ופגש את המציאות, אומר הרבי, דווקא הוא יעשה בסוף דבר שיחזיק יותר לנצח ושיהיה לקיום, לעתיד לבוא. עליית עזרא, אומר הרבי לובביץ', שהייתה במדרגתם של בעלי תשובה. זה באמת, גם בפשט זה היו בעלי תשובה, זאת אומרת, זה לא היו אלה שמובן מאליו שיעלו, לא בהכרח הצדיקים הגדולים ביותר ולא הכהנים המיוחסים ביותר, זה היה בסך הכל האנשים עם הייחוס הנמוך, בעלי תשובה שכאלה. וגם הם באו ועלו באמת מתוך בחירתם שלהם. התגלה שם שורש התורה שבעל פה, היא עכשיו התורה שהייתה חיה בעם ישראל, ולא התורה שבכתב שמגיעה מלמעלה למטה, תורה שצומחת מלמטה למעלה. תורתם של בעלי תשובה, ודווקא הירושה הזאת היא זאת שתפעל לעתיד לבוא. אבל אמרנו שהתהליך הוא תהליך של שלושה שלבים. שלב ראשון יש לנו צדיקים. שלב שני בעלי תשובה. מהו השלב השלישי? אז באמת נראה לומר שיש גם שלב שלישי. זאת אומרת, הדרך גם לא נגמרת בלהיות בעל תשובה, ומסביר, ואומר המדרש תנחומא ככה בפרשת שופטים, והשלישית תיוותר בה, שאין מתיישבים בארצם, אלא בגאולה שלישית. גאולה ראשונה זה גאולת מצרים, גאולה שנייה זה גאולת עזרא, השלישית אין לה הפסק. ודווקא הגאולה שתתפוס באמת לנצח, שכבר לא יהיה לה הפסק, שכבר לא תחרב, שכבר לא יהיה לאחרי הגלות, זו דווקא הגאולה השלישית. למה הגאולה השלישית? כי התהליך הוא באמת תהליך של שלושה שלבים. אפשר לצייר אותו כך, שלב ראשון שלב החלום והחזון, שלב המציאות שלפני שהיא נשברה, שלב הילדות באיזשהו מקום. ילד הוא תמים, הוא מצד אחד באמת פתוח לחיים ומלא באור של החיים ובשמחה של החיים, הוא עדיין לא חווה את אותו שלב שפתאום מבין את המציאות, שפתאום מבין שיש במציאות גם משברים, שפתאום נופל. הילד מתבגר, מגיע לגיל ההתבגרות, ושם הוא עובר כל מיני תהליכים של בעל תשובה, של נופל וקם, שמגלה שיש גם מורכבויות במציאות ולומד איך להתמודד איתם, ובעיקר לומד איך לבחור בעצמו בערכים או בהקשר חיים שהוא גדל עליו. עכשיו הוא בוחר בזה בעצמו. בגאולה הראשונה הוא לא בחר בזה, זה נמחת עליו מלמעלה. הקדוש ברוך הוא לקח אותנו, הכניס אותנו לארץ. ההורים לוקחים את הילד, מכניסים אותו לתורה, למצוות, לבית הספר. גאולה שנייה זה כבר בחירה אישית. לפעמים הבחירה האישית הזאת תהיה עלובה יותר מהחלום. כמעט תמיד. עליית עזרא עלובה יותר מעליית יהושע, לפחות בנגלה. כי מה שהילד עושה לבד יצא פחות טוב ממה שאבא ואמא מכינים לו, אבל זה יהיה שלו. וכיוון שזה יהיה שלו, זה יתפוס לנצח. אבל זה עוד לא השלב הסופי, כי זה בסופו של דבר התוצרת כאן היא עלובה, בסופו של דבר עליית עזרא היא לא מרשימה כמו עליית יהושע. מגיעה הגאולה שלישית ומחברת ביניהם, לוקחת את החלום דרך התהליך של התשובה וחוזרת בסופו של דבר אל החלום ממקום שלם. אם נתאר את זה בעולם האישי, יש איזושהי תורה של רבי נחמן שבה הוא אומר שלפעמים מראים לאדם איזו התנוצצות ממשהו שהוא יכול להגיע אליו, מאיזו מדרגה של אמונה גדולה או של שמחה גדולה או של ביטחון גדול או של השגות מאוד מאוד גבוהות בחיים, מראים לו את זה לרגע או לתקופה ועד לוקחים את זה ממנו, ועכשיו הוא צריך לעבור תהליך הדרגתי של טיפוס איתי ולפעמים מקש כדי להגיע אל המקום הזה. אבל בסופו של דבר הוא לא יישאר בתהליך האיטי והדרגתי והעיקש, הוא יגיע מחדש אל אותו חלום, אל אותו חזון, אל אותה נקודה שיראו לו כהתנוצצות, אבל עכשיו הוא יחווה אותה כקנויה לו. זאת אומרת, באמירה שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד, אין קידוש של החיסרון. לא צריך להישאר כל החיים בעל תשובה במובן החסר, במובן שנופל וקם. בסופו של דבר האדם רוצה גם להגיע לשלמות ורוצה להגיע אל המנוחה ואל הנחלה, שילך לו כסדר, שירש את הארץ או שירש את מטרות חייו, את ביתו, את משפחתו, את העולמו הפנימי והרוחני, את שמחתו, שירש אותם בצורה קיימת, בצורה חזקה ובצורה נצחית. אבל הדרך לעבור לשם היא דרכם של בעלי התשובה. יש איזשהו מקום שהרב קוק אומר שלחיות בתודעה של צדיק וקשה, עדיף לחיות בתודעה של בעל תשובה. תודעה של בעל תשובה היא מראש גמישה יותר, היא מראש לא מתרגשת עד הסוף ממשברים, אבל אולי אפשר להוסיף על פי הקטע או על פי דבר התורה הזה, שתודעה של בעל תשובה בסופו של דבר לא מוותרת גם על הצדיקות.
היא רוצה גם להגיע בחזרה לעולם של הצדיק, לעולם של החלום, אבל היא רוצה להגיע לשם ממקום שכבר קנה את הדברים, בעזרת השם לא על ידי איסורים, אבל לפחות קנה את הדברים בבשרו ובדמו, בעבודה פנימית, בעבודה של תשובה. אם נחזור לפרשייה שבה פתחנו, פרשיית התשובה, אז למעשה אנחנו לומדים שכבר התורה, בעצם עוד לפני הכניסה לארץ, מכינה את הקרקע לזה שהחלום הזה יישבר. אתם חולמים על ארץ ישראל, השם מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, ארץ זבת חלב ודבש, עם ישראל יפרח שם, עם ישראל יתענג שם מרוב טוב, אבל זה יישבר. זה יישבר כי הדבר הראשון הוא תמיד נשבר. הכלי, כמו בתיאור גם בריאת העולם של תורת הנסתר, הכלים לא יכלו להכיל את האור והם נשברו, ומאז אנחנו בתהליך הדרגתי הולכים ובונים לאט לאט את הכלים, הולכים ואוגרים לאט לאט עוד אור, זה דרכו של העולם, זה דרכם של בעלי התשובה, אבל בסוף, בגאולה השלישית, נגיע לארץ ישראל, והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, והיא תבחה וירבחה מאבותיך, וגאולה שלישית אוגרת את כל הכוח של בעלי התשובה, וממילא מביאה למדרגה גבוהה יותר אפילו מהגאולה הראשונה. אז בעזרת השם שתהיה שבת שלום, שבת טובה ושמחה, ושנזכה גם בעולמנו הפרטי לדעת לחיות את התהליך המשולש הזה, של חלום, שהוא חשוב, הוא קריטי, בלעדיו אין חזון ואין לה לשוף, ישברו את החלום לפעמים והתהליך של הצמיחה הדרגתית, תהליך התשובה, ולבסוף השיבה אל החלום או השיבה אל החזון ממקום שלם יותר, ממקום שקנה את הדברים בנפש, ובעזרת השם שנזכה לזה גם ברמה הלאומית. גאולה ראשונה הייתה, גאולה שנייה הייתה ונחרבה, ואם עכשיו אנחנו בגאולה השלישית, בהנחה שאנחנו בגאולה השלישית, שנזכה ל"והיא תבחה וירבחה מאבותיך". שבת שלום, שבת טובה ושמחה.